האירועים הראשיים של השבוע מוגשים על ידי אנדרי ציטרון. אירועי השבוע רומן המברכת על החלטת המועצה האירופית שהתקבלה בתחילת השבוע בבריסל שבה הסכימו נשיאי וראשי ממשלות 27 המדינות החברות באיחוד להקים אמברגו פרוגרסיביה ליוון נפט רוסי כחלק ממה שמכונה הגל השישי של הסנקציות הכלכליות נגד רוסיה, שהוטלו לאחר שפלשה לאוקראינה ב-24 בפברואר, האמברגו יכוון תחילה לנפט שיועבר דרך הים, כלומר שני שליש מהסך הכולל. סוכם על פטור זמני מהאמברגו עבור נפט המועבר בצינורות יבשתיים, לפי דרישתה הנחרצת של הונגריה, מדינה ללא גישה לים, המאיימת להטיל וטו אם היא לא תבוא על סיפוקה. הארכת האמברגו על האספקה דרך צינורות תידון בהקדם האפשרי. ובסך הכל 90% מייצוא הנפט הרוסי לאיחוד יופסק עד לסוף השנה. האמברגו ישים קץ למקור מימון ענק למכונת המלחמה של רוסיה, כתב נשיא המועצה האירופית, שרל מישל. חבילת הסנקציות האירופיות החדשה מספקת גם את הרחקתם של שלושה בנקים רוסיים ממערכת התשלומים הבינלאומית סוויפט. הסנקציות מכוונות גם ל"סברבנק", הבנק הגדול ביותר ברוסיה. האנליסטים מציינים כי לאחר גלי הסנקציות הקודמים, הכלכלה הרוסית מתחילה להרגיש את ההשלכות. מחירי חלקי החילוף עבור רכבים זרים עלו ב-30% או אפילו יותר. האינפלציה השנתית, כמעט 18% באפריל, היא הגבוהה ביותר מזה 20 שנים. חברות מערביות מפורסמות, החל מרשת המסעדות מקדונלדס ועד ליצרנית הרכבים רנו, נסוגו מהשוק הרוסי, ועשרות אלפי אנשים עובדים בחצי משרה, או הוצאו לחופשה ללא תשלום. תושבי רומניה מצודדים ברובם המכריע באוקראינה בסכסוך עם רוסיה. על פי סקר חדש שנערך על ידי אינסקופ, יותר מ-70% סבורים כי רוסיה אשמה בפרוץ המלחמה, ו-87% חושבים שיש להעמיד את המנהגים הרוסיים לדין בגין פשעי מלחמה שבוצעו באוקראינה. בכל הנוגע לחברות באיחוד האירופי ובנאט"ו, יותר מ-80% מתנגדים לעזיבת שני הגופים, גידול משמעותי באחוזים. 22.7% מהמרואיינים טוענים שייתכן שרוסיה תכבוש את רפובליקת מולדובה השכנה, הסובייטית השעבר והדוברת אומנית ברובה, ויותר משני שליש, 68.7% אינם מאמינים בהשערה זו. על רקע האינפלציה הדוהרת, השוחקת ללא הרף את כוח הקנייה של תושבי רומניה, ממשלת הקואליציה בבוקרסט החליטה שאנשים בעלי פנסיה נמוכה או שווה ל-2,000 ליי, כ-400 יורו, יקבלו ביולי סיוע כספי של 700 ליי, 140 יורו. צעד זה משלים להנפקת שוברים סוציאליים בעלי ערך נקוב של 250 ליי, 50 יורו, לרכישת מוצרי מזון לאנשים במצב כלכלי קשה. המוטבים הם למעלה מ-2.5 מיליון רומנים, והסכום ישולם אחת לחודשיים. כללי המשחק משתנים שוב במערכת החינוך, המגזר שבו נבדקו ונכשלו הרפורמות הרבות ביותר במהלך 32 שנות דמוקרטיה רומנית פוסט-קומוניסטית. לאחר ששינה את מבנה שנת הלימודים הבאה, השר סורין קמפנו הודיע כי יבוטלו ממוצעי המחציות, חובת קיום מבחני מחצית וכי ידרש ממוצע כללי אחד בסוף שנת הלימודים. לפיכך, לטענתו, למורה תהיה אוטונומיה רבה יותר בהערכת התלמיד במהלך שנת הלימודים בכללותה, והציונים וההערכות ישקפו את יכולותיהם של התלמידים. מבלי להתייחס לחידושים שהושקו זה עתה, מועצת התלמידים הלאומית קיימה במטה משרד החינוך מחאה נגד המצב בבתי הספר שבהם התלמידים מקבלים מזון לא בריא או אינם מקבלים שום סוג של מזון. על פי סקר שנערך על ידי World Vision Romania, אחד מתוך עשרה ילדים הולך לישון רעב, ושניים מתוך עשרה ילדים בסביבה הכפרית טוענים שמשפחתם מספקת להם רק לעיתים או אינה מספקת להם אף פעם מספיק אוכל. יותר מאחד מתוך שלושה בני נוער מהסביבה הכפרית נעדרים מבית הספר מפני שעליהם לעבוד במשק הבית. באחד מתוך עשרה ילדים אינו לומד בשום מוסד חינוכי. רומניה כרגע אינה עומדת באף אחד מארבעת הקריטריונים הנדרשים כדי לעבור למטבע האירופי האחיד. על פי אמנת מסטריכט משנת 1992, קריטריונים אלה הם יציבות מחירים מערכת כספי ציבור תקינה ובת קיימא, יציבות שער החליפין וההתכנסות של שערי הריבית לדווח ארוך. יתר על כן, על פי מה שמכונה דוח ההתכנסות, שפורסם על ידי הנציבות האירופית, מבין כל 27 המדינות החברות באיחוד, רומניה היא היחידה הנתונה להליך גירעון מופרז. הפרדוקס שציינו האנליסטים הוא שב-2016, רומניה עמדה בשלושה מתוך ארבעת הקריטריונים, היותר אז לעמוד רק בקריטריון שער החליפין. וכתנאי נוסף, שהוצב על ידי הנציבות האירופית, תאימות חקיקתית. במילים אחרות, המדיניות הכלכלית של הממשלות שבאו לאחר מכן, בין אם מהשמאל או מהימין, חד גונית או בקואליציה, לא עשו אלא לפגוע בהתאמתה של רומניה לדרישות אזור היורו. הרומני אלכסנדרו בלק זכה בפרס לבימוי במדור "כישרון צעיר" בפסטיבל הסרטים המפורסם בכאן, צרפת, עבור הסרט "מטרונום". הסרט, שהוא כמעט שחזור היסטורי, עוסק בשני תלמידי תיכון ברומניה הקומוניסטית שלפני של חצי מאה, שמתאהבים אחד בשני ושולחים מכתבים לתוכנית מטרונום של ערוץ הרדיו אירופה החופשית, בחסותו של קונגרס ארצות הברית, בזמן שהתניסאים איון ציריאק ואיליאנסטאסה משחקים בגמר גביע דייוויס נגד האמריקאים. מטרונום הוא סרטו העלילתי הראשון של הבמאי אלכסנדרו בלק, שנודע עד כה בזכות סרטי התעודה, סינמה מונאמור, 2015, ו-8 במרץ, 2012. <מח> נבחרת רומניה בכדורגל תשחק החודש במהדורה נוספת של ליגת האומות בדרג ב', בבית שבו תתמודד מול מונטנגרו, בוסניה ופינלנד. הקמפיין החדש של הנבחרת הלאומית בא לאחר סיום עונת הכדורגל הארצית, עוד עונה נטולת מתח. צ'פרק לוז' שבצפון מערב זכתה בתואר האלופה החמישי בחמש שנים וספסי OSK ספינטו קי שבמרכז רומניה זכתה בגביע רומניה, תחרות מלאת קסם בעבר אך כיום יותר ויותר צפויה. הדבר היחיד שרשם היסטוריה הוא הנסיגה לראשונה לליגה ב' של קבוצת דינמו בוקרסט המפורסמת והפופולרית מחזיקת התארים השנייה בכדורגל הרומני לאחר סטאו בוקרסט עם 18 תארי אלופה ו-13 גביעים, הקבוצה הראשונה ברומניה שהגיעה ב-1984 לחצי גמר גביע אלופות אירופה, דינמו ירדה מתהילתה כעת, לאחר שהתייסרה במשך שנים ברצף, עם שחקנים בינוניים ומטה ומנהיגים חסרי כישורים ואפילו מורשעים בפלילים, שהפחיתו מירכו של המועדון שהוקם ב-1948 על ידי משרד הפנים הקומוניסטי.